למה? שאלה שאנחנו שואלים את עצמנו הרבה. למה אני? למה זה מגיע לי? למה המחלה? למה הפיטורין? למה ההתרסקות? למה התאונה? למה? מהם הסיבות לכל אותם דברים שקורים לנו, שאנחנו לא מסוגלים להבין את המהות מאחוריהם? הכל נראה כל כך בסדר, ובכל זאת, אנשים מאמינים שאין תשובות לדברים האלה. הדברים האלה כאילו פשוט קורים. זה מזל או לא מזל או גורל. יש כאלה שחושבים אחרת. מקובלים שהיו שם לפני 3,000 ו-2,000 שנה, בזמנים שבהם לא היה אינטרנט, לא הייתה טלוויזיה, ולא היה מה לעשות חוץ מלחשוב, והגיעו לתובנות. הם הגיעו לתובנות לגבי איך החיים עובדים, איך עובד העושר, איך עובד הסבל, ואיך אנחנו, הגורל בידינו יותר ממה שאנחנו חושבים. הרבה יותר. שמי אלי רייפמן, אני לא מקובל, אני לא גורו, לא היו לי התגלויות, ואני לא בשליחות כזאת או אחרת. אני פשוט מכיר את הנושא היטב, אני למדתי אותו הרבה מאוד שנים, והחלטתי להעביר הרצאות בנושא. זה לא כת, זה לא קבוצה, אנחנו לא מחלקים קמאות, מים קדושים, אין אנחנו. זו סדרה של הרצאות, של כלים. כלים לכל אדם להתמודד עם החיים המודרניים ולחיות, פשוט לחיות יותר טוב, הרבה יותר טוב. זו קבלה, זו יהדות בצורתה היפה והשורשית ביותר שתכירו אי פעם. לא חייבים, אין כפייה ברוחניות, אבל אם בא לכם, אלפים כבר היו, אתם מוזמנים, אני אשמח.